בוקר טוב, אני פה פונה לראש העיר משה פדלון ולמועצת העיר הרצליה. תשמעו, מחלקת ביטחון החליטה שמי שייסע על אופניים במדרכות יקבל קנס. זה יהיה מאוד מסוכן שבני הנוער ייסעו על הכבישים. צריכים לעשות נתיבים לאופניים חשמליים, כמו בתל אביב, כמו ברמת שרון, כמו בכפר סבא. צריכים לעשות שביל לאופניים. זה יהיה מאוד מסוכן. בתי חולים יהיו מפוצצים בילדים שיסעו על אופניים חשמליים בכביש. אני דורש את ההסבר למען בטוחותי ולמען בטוחות שלום האנשים שנוסעים באופניים חשמלי. שבוע טוב לכל העיריות.